רוצה להשיב לשאלה שנשאלתי לגבי איך בן אדם יכול לחזק את האהבה שלו למישהו אחר, ואני אסביר. השאלה היא בעצם כזאת, האדם נמצא במערכות יחסים עם בני ביתו, אישה עם בעלה, בעל עם אשתו, הורים וילדים, ילדים והורים, והשאלה נשאלת זה איך בעצם בן אדם יכול לגרום לעצמו, לעצמו, לא למישהו אחר, כי יש גם את השאלה איך בן אדם יכול לגרום למישהו אחר, לאהוב אותו, לאהוב מישהו אחר יותר, אבל כרגע השאלה היא זה איך האדם יכול לגרום לעצמו לאהוב מישהו אחר יותר. והשאלה הכללית היא בעצם, זאת אומרת כל שאלה היא לבוש של שאלה אחרת, והשאלה הכללית זה איך בן אדם יכול לגרום לעצמו לאהוב משהו יותר. וברמה הכי פרטית, זאת אומרת אם עכשיו נלך לדבר החשוב יותר, זה בעצם בן אדם שואל איך הוא יכול לגרום לעצמו לאהוב את המציאות או לאהוב את הרע וכו' וכו'. כי בעצם בסופו של דבר מה שאדם רוצה זה להרגיש טוב, ולהרגיש טוב אתה יכול להרגיש טוב רק אם אתה אוהב את הכל, את כל המציאות. והשאלה נשאלת זה בעצם איך בן אדם יכול לגרום לעצמו לאהוב את המציאות. ובעצם בשורש של השאלה שאמרנו, זה איך בן אדם יכול לגרום לעצמו לאהוב דברים בצורה יותר חזקה. והתשובה על השאלה הזאת היא שמי שרוצה לחזק את האהבה שלו למשהו או למישהו אחר, מה שהוא צריך לעשות זה לנסות לגלות את שורש האהבה והסיבה שבגללה הוא אוהב או רוצה לאהוב את אותו אדם אחר. ואני אסביר. לאדם יש הרבה רצונות, וככל שהאדם מתבונן יותר פנימה ונכנס לרצון פנימי יותר שלו, ככה בעצם הרצון שלו חזק יותר. לדוגמה, האדם אוהב את החיים. עכשיו, האהבה של האדם לחיים היא אהבה מאוד חזקה. הרבה פעמים נגיד שלדוגמה שני אנשים, נגיד אפילו ממש קרובי משפחה, אחים, והם נמצאים נגיד בים ואחד עומד לטבוע, בוא נאמר ששניהם נגיד עומדים לטבוע, אז הרבה פעמים האהבה של האדם לחיים יותר חזקה מהאהבה שלו לאחיו. איך זה בא לידי ביטוי? בכך שהוא בעצם הרבה פעמים, פשוט זה דברים שקרו, שבן אדם מנסה להציל את עצמו על ידי זה שהוא דוחף את האדם השני לתוך המים כדי לנסות לצוף מעל המים. נגיד אם יש מערבולת, אז הוא דוחף את השני כדי שהוא רוצה לצוף מעל המים. עכשיו אפשר להגיד שזה אינסטינקט, אפשר להגיד שזה אינסטינקט. אבל אף על פי כן, האינסטינקט של האדם להציל את עצמו הוא חזק יותר מאשר האינסטינקט של האדם לאהוב את אחיו או לאהוב את האדם שנמצא איתו. מה אני בעצם בא לומר? שאצל האדם יש הרבה רמות שונות של אהבה, ונגיד אהבת החיים היא אהבה מאוד גדולה וכו' וכו'. ומי שרוצה לחזק את האהבה שלו לדבר אחר, הוא בעצם צריך לנסות לשאול את עצמו למה אני אוהב או רוצה לאהוב את אותו אדם יותר. זאת אומרת, בן אדם צריך לשאול את עצמו מה הסיבה שבגללה אני בכלל אוהב את הבן אדם הזה, למה אני אוהב אותו? כי הוא בעלי, כי אשתי, אז מה? אז מה אם אשתי? אז מה? בגלל הקשר הביולוגי בינינו? בגלל הקשר החברתי בינינו? בגלל מה שקרה בעבר? מה הסיבה שאני אוהב את הבן אדם הזה יותר מאשר אדם אחר? ואם האדם לא יודע, לא מסוגל להסביר, כי הרבה אנשים בטוחים שהם אוהבים מישהו אחר, ואז אומרים לו, אבל למה אתה אוהב כל כך את הבן אדם הזה? הוא אומר, לא, אני לא יודע, אני אוהב אותו, כן, אני אוהב אותו. אבל אם אתה אוהב אותו כי אתה אוהב אותו, אז בדיוק באותה מידה שאתה אוהב אותו כי אתה אוהב אותו, בדיוק באותה מידה אתה יכול להפסיק לאהוב אותו כי אתה מפסיק לאהוב אותו. זאת אומרת, אם יש סיבה חזקה למה אתה אוהב את הבן אדם הזה, על ידי זה הסיכוי שלך שהאהבה תשתנה הוא קטן יותר. אבל אם אתה לא יודע מה הסיבה שבגללה אתה אוהב את האדם האחר, את הדבר האחר, אז בעצם למה שהאהבה הזאת תהיה יציבה? הרי אם אתה עצמך לא מסוגל להסביר למה אתה אוהב את האדם האחר, אז למה בעצם שתהיה פה אהבה? ובעצם זה אומר בפועל שכאשר האדם רוצה לאהוב מישהו אחר, הוא רוצה לחזק את האהבה שלו למישהו אחר, הוא צריך לשאול את עצמו רגע אחד, למה אני באמת רוצה בכלל לאהוב את האדם האחר? למה אני בכלל רוצה לאהוב אותו? כי אם תגלה למה אתה רוצה לאהוב אותו, דרך זה אתה תדע האם בכלל אתה אוהב אותו או לא אוהב אותו. כי הרבה פעמים בן אדם לדוגמה אומר, אוקיי, למה אני רוצה לאהוב אותו יותר? כי אם אני אוהב אותו יותר, זה יגרום לי להרגיש יותר טוב, זה יגרום לי להרגיש יותר בטוח, זה יגרום לי להרגיש שאוהבים אותי יותר, אני אוכל להעניק יותר וכו' וכו'. כל מיני דוגמאות וסיבות, אבל אז זה בעצם אומר שאתה לא רוצה לאהוב אותו בכלל, אתה רוצה משהו אחר. זאת אומרת, האדם צריך לשאול את עצמו, מה הסיבה שאני אוהב את האדם האחר? מה הסיבה שבגלל אני רוצה לאהוב את האדם האחר יותר? מה הסיבה? והאדם צריך לנסות להתבונן ולראות
האם הסיבה הזאת היא באמת סיבה שאת אוהבת אותו האדם האחר, או שאולי הסיבה הזאת זה בכלל בגלל שאתה עם האגו שלך, אתה בכלל רוצה בשבילך להרגיש יותר טוב. זאת אומרת, אתה לא אוהב אותו בכלל, אתה אוהב את מה שהוא גורם לך להרגיש. זאת אומרת, כשאדם שואל את עצמו, למה אני אוהב את האדם האחר, הוא מתחיל לתת לעצמו תשובות, אני אוהב אותו כי וכי וכל מיני סיבות, אז רגע, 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 שנייה, אבל אני צריך לתבון רגע, אז אני בכלל אוהב אותו, או שאני אוהב את מה שהוא נותן לי, מה בעצם אני אוהב? נגיד, הורים אוהבים את הילדים שלהם, אוקיי, זה מיתוס מאוד רציני. אבל כל הורה צריך לשאול את עצמו, רגע, ולמה אני אוהב את הילדים שלי? מה זאת אומרת? כי הם הילדים שלי, כן, אבל למה אתה אוהב אותם? אז מה עם הילדים שלך? מה, בגלל שבתעודת זהות כתוב שהוא הילד שלך, מה הסיבה? לא, תראה, כי ככה וככה וככה, כן, וככה, סיבות, אוקיי, ולמה הסיבות האלה גורמות לך לאהוב אותו יותר? כי ככה וככה וככה, כן, ולמה הדברים האלה גורמים לך לאהוב אותו יותר? ואז בעצם מי שמעמיק, בסופו של דבר הוא מגלה שזה לא בכלל כל כך בטוח שאתה אוהב את אותו ילד, או את אותו אישה, או את אותו בעל, זה בכלל לא בטוח. מאוד יכול להיות שאתה בכלל אוהב את עצמך. אתה בכלל אוהב את עצמך, ובגלל שאתה אוהב את עצמך, אז לכן, בגלל שכל כך השקעת באותו בן אדם, בגלל שאתה תלוי בו רגשית, מסיבות כאלה ואחרות, לכן אתה אוהב אותו, אבל באמת אין לך שום עניין פרסונלי בכלל מולו. ובעצם האדם צריך לא לפחד ולחפש את האמת, וככל שהדבר יהיה אמיתי יותר, ככה האהבה תהיה חזקה יותר. כי אם השורש של האהבה הוא לא ברור, אם האדם במעורפה לא מבין למה הוא אוהב את הדברים, אז גם הדברים, אז האהבה שלו גם נראית בצורה מעורפלת. אבל אם ברור לו אני אוהב כי, וברור לו מה הסיבה שהוא רוצה את הדבר הזה, אז ככל שהרצון פנימי יותר, ככה בעצם האהבה חזקה יותר. ואם אנחנו נלך לעניין הכללי של של העניין של איך לאהוב את המציאות, יש פה, גם פה, האדם צריך לשאול את עצמו, למה אני בכלל רוצה לאהוב את המציאות? מה הסיבה שאני רוצה לאהוב את המציאות? העניין הוא מאוד פשוט, האדם צריך לנסות לגלות מה באמת הוא רוצה, כי האהבה של האדם לכל הדברים שסביבו היא רק בגלל שהם ממלאים את רצונו העצמי. זאת אומרת, כאשר דבר גורם לך למלא את רצונך, אתה מרגיש סביעות רצון, אתה אוהב את הדבר הזה יותר. אתה רוצה לגרום למישהו לאהוב אותך, תמלא לו את הרצון שלו. תמלא לו את הרצון שלו, הוא יאהב אותך יותר. אבל צריך לשים לב, יש פה עוד איזה נקודה. ככל שהדבר ממלא רצון פנימי יותר שלך, ככה אתה אוהב אותו יותר. זאת אומרת, הרבה אנשים יכולים למלא לך את הרצון. יש לאדם הרבה רצונות, הרבה אנשים יכולים למלא לך את הרצון. אבל ככל שהרצון פנימי יותר, חזק יותר, והאדם שמולך ממלא לך הדבר, לא דווקא האדם, הדבר ממלא לך אותו יותר, ככה בעצם אתה אוהב אותו יותר. וזה בעצם אומר שאהבה אמיתית נוצרת כאשר האדם השני ממלא לך את הרצון הפנימי ביותר שלך. זאת אומרת, עליך לנסות להבין מה הרצון הפנימי ביותר שלך, ודרך זה בעצם תגלה למה בכלל אתה אוהב את הדברים השונים. כי האהבה שלך לדברים השונים, אתה אוהב את הילדים שלך, את אשתך, את המשפחה, את העבודה, לא משנה את מה, אתה אוהב את העסק שלך, את הגוף שלך, לא משנה, כל דבר שאתה אוהב אותו, אתה אוהב אותו בגלל שהוא ממלא לך את הרצונות שלך. וככל שהוא ממלא רצון פנימי יותר בצורה חזקה יותר, ככה אתה אוהב אותו יותר. ומי שיתבונן לעומק על הדברים האלה ויסתכל בעין אמיתית על הדברים, בסופו של דבר הוא יגיע לנקודה שבה הוא יאהב את המציאות בשלמות. למה הוא יאהב את המציאות בשלמות? כי הוא יבין מה הרצון הפנימי ביותר שלו, ואז הוא יגיע להבנה כזאת, לאיזה מציאות כזאת, שבה המציאות כמציאות, לאו דווקא כצורה מסוימת של מציאות, המציאות כמציאות, היא עצמה תמלא אצלו את הרצון הפנימי ביותר שלו. זאת אומרת, אם תגלה מה הרצון הפנימי ביותר שלך, אתה גם כן תגלה מה אני באמת רוצה, למה אני רוצה את הדבר הזה, ומה הסיבה שאני רוצה בכלל להרגיש טוב. למה בכלל אני רוצה להרגיש טוב? מאיזה סיבה? כי כולם אומרים, אני רוצה להיות מאושר, רוצה להרגיש טוב, אבל למה אתה רוצה להרגיש טוב? למה אתה רוצה להיות מאושר? כי אני רוצה ליהנות, אבל למה אתה רוצה ליהנות? כי אני רוצה להיות שמח, אבל למה אתה רוצה להיות שמח? אם אדם יגלה את השורש של הרצון, למה בכלל יש לך רצון? מאיפה בכלל באים הרצונות? אם תגלה את השורש של הרצון, זה יגרום לכך, לדבר מאוד יפה, והוא שהמציאות כולה תמלא אצלך את הרצון שלך, ואז ממלא אתה גם תאהב את המציאות בשלמות. ושיהיה לכולם המשך יום של אהבה אמיתית מושלמת כלפי כל דבר ודבר.